قديش ولحات كرفاس يا حات مجيد رحتا متي متا مرور كوريخ شنحان اوريخ صفون بريخ الليل نرسا. احنا كنا محروزين كدام يذكر بلد بيسخ دو يكي جيبر عبر وياين ويشكح يتسيدر يشكح كما دوارين بتوخام. لكن طب لحظور عزيم دي فعام بفعام إفو نحن عمدين ما أكبر عباد وما عدين دو عسينو. لكن أمريم متى بيوت زي حروزين ما إلي كذي يذكر كيف ميحسين زيد رشي شهو سدرة حروزين ما إلي إن المرة نحن قم كين عبيه السدرة زي قديش الدفار هالريشون تكيف مجيع بيتا دول تعسيك بشن دفار أحير دول الموت ودول عسو شم دفار إلا تكيف أتحيد بكدوش بشن بينيش يش مسوى يحيدا بالليلة هزي ويقتال بنخا زوها مسوى هي حشوبة على دي زي مخنيرو تأمونا ששומע הילד הזה מקטנותו משחר נעוריו עדיין לא פתח את עיניו ואבא שלו מסביר לו איך הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים כמו שכתוב וירס ארץ יתה גדולה ויאמינו בהשם משה עבדו הקקו היסוד זה אמונה מה שפה אפילו אדם לומד תורה אמון אין לו אמונה לא שווה כלום לכן תקף ומיד אחרי הקדוש מתחילים בסדר לפסח הגדל מסביר לבן שלו, מביא את הבן שלו, מסביר לו אותו, לא שיקרא ככה כמו שאדם קורא איזה רצון בתוך הספר, לא, אלא צריך להסביר לו, דבר, פה אל פה אדבר בו, כי פי המדבר עליכם. לכן אמרה התורה, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך אשר התעלתי במצרים, תספר, ספור דברים. לא אתה קורא בהגדה ויוצא ידי חובה, אלא תספר, כמו שאתה מספר סיפור, ואתה מגיד את זה לבן שלך, והבן שלך שומע, וקונה את זה, איזה יופי זה, הילד הזה נעשה, יש לו יסודות נאמנים של אמונה, של התורה. לכן, כמו שאמרנו, תקף, הדבר הראשון שעושים, קדוש. כדי שלא ישנו התינוקות, שישארו עירים בכל הסדר. זהו קדש. במה מקדשים? כל יין הוא כשר. רק שיהיה יין אמיתי ולא שקר, גם כן מיץ ענבים, גם הוא בכלל יין. נפקא מינה בשביל הנשים שלא יכולות לשתות יין. קשה להם לשתות יין, ארבע כוסות קשה להם. לכן יקנה להם מיץ ענבים. מיץ ענבים זה חלש, לא תוסס כל כך, לא משקר. לכן לקחת בשביל אלה שהם לא רגילים עם יין, אז לקחת להם מיץ ענבים. אפילו אנשים, יש אנשים לא רגילים לשתות יין. יין מפריע להם, אדרבה, מבלבל להם את השכל. אז לקחת מיץ ענבים, גם כן עושים ידי חובה. לפני שיתחיל את הקידוש, יכינו לעצמם, לכל אחד ואחד, כרים וכסתות, שיוכלו לשען עליהם, לעשות הסיבה, שמצווה הלילה הזה לאכול ולשתות בהסיבה, להראות שאנחנו יצאנו ממצרים, אנחנו בני חורין. בכל דור ודור, חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. לא רק את אבותינו, גאל הקדוש ברוך הוא, אלא גם אותנו. שנאמר ואותנו הוציא משם, אותנו הוציא משם. על כן צריך שיהיה קרים וקצתות לעשות הסיבה, כדרך בני אדם בני חורין, העבד מסכן הוא יכול לאכול בסיבה? לא. כן, אנחנו עושים להראות עצמנו שאנחנו ברוך השם נגאלנו ממצרים ואנחנו בני חורין. על כן, מכינים את מקום הסיבה שלהם, שתקף אחד שגמר את הברכות של הקידוש, יושב ונשען על צד שמאלו, לא על צד ימין, לסכנה נשען על צד ימין. המשקה והאוכל שהוא אוכל אותו ייכנס בקנה, מקום שמדבר, נכנס בקנה יכול להחנק, אלא צריך להיות בוושת, מקום של האכילה, כך צריך להיות. אכן נשען בצד שמאלו, לא נשען בצד ימין. יעשו לכולם ככה,
לכולם ישימו להם את הקרים והקצתות, כדי שיקיימו מצוות יסיבה. מצוות יסיבה נבנית כולה על המצווה, על הדין הזה שאמרנו, שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. חייב, כי זאת אומרת, זה לא עניין של פירוש של מקרא בעלמא, דרשה בעלמא, אלא זה חובה. ועל כן, גם צריך לעשות את זה בפועל, להראות את זה בפועל. זה שאמרנו, ששם קרים וקצתות, כדי שישען עליהם ויעשה מצוות היסיבה. מי שאכל ושתה בלי היסיבה, לא יצא את חובתו, וחוזר ואוכל ושותה בהיסיבה. נגיד למשל, הכוס הראשון זה הקידוש. יש ארבע כוסות. הכוס הראשון זה כוס של הקידוש. גם כן, ישתה אותו בהיסיבה. אם לא שתה אותו בהיסיבה, שכח. ושתה אותו ככה, רגיל. אז הדין הוא שחייב לקחת, למזוג עוד פעם את הכוס, וישתה עוד פעם כוס אחד בהיסיבה. שלא יעשה עוונטה, יש באדם אוהב לשתות, אז הוא אומר, שכחתי. שותה בשביל שישתה עוד כוס. יש שיכורים, אוהבים את זה. מה יש? שתות יין. היה אחד שהיה אומר, קדוש ברוך הוא נתן 10 מכות על מצרים ונתן לנו 4 כוסות. אני הייתי מעדיף בהפך, שייתן 4 מכות מספיק על מצרים וייתן לנו 10 כוסות. זה שתיין, הוא מועד בזה. אחרי הקדש מורחץ, נוטלים ידיים בשביל שיש לנו טובולו במשקה. זה הקרפס ששמים אותו, מטבלים אותו, או בחומץ יין, או במים מלוחים קצת, עם מלח, מטבל אותם ואוכל. מברכים בורא פרי האדמה על הקרפס, ומכוונים להוציא איזה חובה את המרור שעתידים אנחנו לאכול, שלא צריך לברך בורא פרי האדמה, די לנו לברך על אכילת מרור. לפי, הנה המצה, אנחנו מברכים עליה, גם המוציא לחם מן הארץ, ברכת הנהנין, וגם על אכילת מצה, זה ברכת המצוות. גם המרור היה צריך להיות ככה, מה המרור? חסה. החסה הזה, היו צריכים לברך קודם בורא פרי האדמה, ברכת הנהנין, ואחר כך לברך על אכילת מרור. אבל כיוון שברכנו כבר על הקרפס בורא פרי האדמה, אז פתרנו בזה את המרור. לא צריך לברך על המרור, ברכת הנהנין. רק ברכת המצווה. זה שמה קדש ורחץ, קרפס יחץ. קרפס. לחיצה, לחיצת הידיים, בשביל שצריכים לאכול את הקרפס, וטובולו במשקה. כשהוא טובל, תמיד יש לנו טובולו במשקה, צריך לטילת ידיים. על כן, אנחנו נותנים גם כבליל פסח, לפני טובולו במשקה של הקרפס, למה לוקחים קרפס ולא ירק אחר? קרפס זה סמך פרח, האותיות שלו, סמך פרח. מי זה סמך? 60 ריבוא ישראל. כולם עבדו עבודת פרח. לכן לוקחים את הקרפס כדי לזכור מה שעשה במררות חייהם, מה שעשו את אבותינו. איך מברכים על זה? כל אחד יכול לברך לעצמו. לא חייבים כולם להאזין לראש המשפחה שהוא קורא ועושה את הסדר. לא צריכים דווקא להאזין אליו ולעשות את החובה. כל אחד יכול לברך בורא פרי האדמה. קדש ורחץ, קרפס, יחץ. מה זה יחץ? יש 3 מצות לפניו. 3 מצות פניו, מונחים עד השולחן. לא מספיק 3 מצות. תלוי כמה אנשים על השולחן. יש הרבה אנשים מסובים. אדם שמזמין בפרט את משפחתו, והם בפרט יוסף, יש להם בנים ובני בנים, כל אחד צריך לאכול כמה כזיתות. אז צריך שיהיה לו רזרבה. חוץ מאלה 3 שעד השולחן, זה רק בשביל הקבלה שמים 3. אבל צריך להיות רזרבה בחוץ על השולחן, יש שם עוד כמה מצות, כדי שיחלק לכל אחד ואחד כל הכזיתים שצריך. צריך 2 כזיתים בשעת הברכה,
של עד אכילת מצה. ועוד כזית בשעת הכורך, שכורכים אותו עם המרור. ועוד כזית לבסוף, בשביל האפיקומן. מכן נמצא כמה יש, ארבעה כזיתים לכל אחד. ואם הם בפרט יוסף כמה אנשים, צריך לדאוג שיהיה לכל אחד ארבעה כזיתים. כן, אם יהיה על השולחן שלוש מצות, זה לא יספיק, משהו קומה אתן זה לפני מאה איש. אלא צריך שיהיה לו רזרבה, כמו שאמרתי, בחוץ, חוץ השולחן, אחר כך יעזר מהם ויחלק את זה לכולם. כדי שכל אחד יקיים את המצווה כהלכתה. אז השלוש האלה שנמצאים על השולחן, ייקח אותם, ירים אותם ביד שלו. האמצעי, המצווה האמצעית, ייקח אותה ויחתוך אותה לשניים. זה יחס, חצי פה וחצי פה. חצי יניח אותה, לשמור אותה בשביל אפיקומן. נותנים את זה ביד ילד אחראי, שיודע לשמור על זה, אז הוא ישמור על זה. ישאיר זה עד שעת האפיקומן. חצי בתוך שני המצות. כן, אלה זה יחס, חוצה אותם לשניים. כרפס, יחס. אחר כך מגיד. זו המצווה הכי חשובה הלילה. מגיד שעומד וגתה לבנך, שמגיד לבנו, מספר לו כל הסיפור, לפי שכלו של הילד. ולמה תספר באוזני בנך, למה הוא אטרש שצריך לדבר באוזניים שלו? אלא הכוונה באוזני בנך, הכוונה איך הוא תופס, איך הוא מבין את הדבר. לא תגיד לו דברים סתמיים שאתה יודע אותם, מי שלמד תלמוד יודע. אבל זה ילד קטן מסכן, אתה צריך להגיד לו דברים שהוא יבין, שתקבלו לאוזניו. לא עוד מעט תספר באוזני בנך. אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי ששמתי בם, וידעתם כי אני השם. זה שאומרים גם כן בתוך ההגדה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו במצרים, עדיין אנחנו ובני בנינו משעבדים לפרעה במצרים. למה? מי אומר? נעשה גם כן אצל, נעשה לחי, בלחי החמור כתי אלף איש, ונעשה, ונחם עם פרעו ונעשה. אלא הכוונה, יישארו חס ושלום תימועים באותה 50 שערי תומה. לכן הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, הוא הוציא אותנו כדי שלא נשאר עוד רגע אחד או שני רגעים. לכן, כשקוראים את ההגדה, קרא את זה במתון, ביישוב הדעת, ויסביר לכל בני הבית. רק נקרא קריאה לעלמה, אלא יסביר אותו באורך רוח, בסבלנות. אומרים, בגמרא כתוב, בלע מצה, אחד לא דעס את המצה כשאכל אותה, אלא בלע אותה ככה, יצא. בלע מרור, לא יצא. למה? מרור צריך שיטעם טעם מרירות, ואם הוא בולע אותו, לא מרגיש כלום, כמו זורק אבן לחמת. זה לא שווה. לכן צריך שילעוס אותו יפה. אומר בחיים פלאצ'י, אבל לכל הדעות, בלע הגדה לא יצא. אם קורא את הגדה מהר מהר, בולע אותה, זה ודאי לא יצא. צריך לקרוא את זה לאט לאט, על המהלו, ויסביר לכל בני הבית, כולם ישמעו, וידעו ויאמינו. זה מה שצריך. ויאמינו בהשם, משה עמדו. לכן צריך לקרוא את זה במתון, לאט לאט. אומרים, לב חכם, לימינו, לב כסי, לשמאלו. הספר פתוח, הגדה של פסח, הוא כל רגע, ראי, מתי הגיע הזמן לאכול חרוסת? כל רגע משתכל עליו. כמה נשאר, כמה דפים נשאר לאכול את החרוסת? זה לב כסי, לשמאלו. צריך שיוכל, וקודם כל יאמר את ההגדה, לאט לאט, במתון, ביישוב הדעת, ובהסברה כמו שצריך. פעם היו קוראים את ההגדה עם התרגום שלה. אם זה בבלים היו קוראים בשרח ערבית. ואם זה פרסי, אומרים תפסיר. תפסיר בפרסית. תפסיר אותיות פרסית. כן, היו גם כן היו עושים. כל אחד לפי השפה שלו. כותב גם כן במרן, שבלונדון היה רבי אליהו מלונדרס. עשה תרגום של ההגדה באנגלית, כדי שידעו כל אחד, ידעו מה ש... לא כולם יודעים עברית,
לכן היו מתרגמים להם. עכשיו ברוך השם, מי צריך לתרגם? כולם מבינים עברית. אז במקום שיתרגם להם, במקום הזמן שהיו מתרגמים, באותו הזמן יסביר יותר, יביא להם איזה מדרש יפה, איזה מעשה יפה, ששייך גם כן על יד פרעו. כדי שכולם ישמעו ויבינו, וידעו את ניסיו ונפלאותיו של הבורא יתברך. כן, איפה הגענו? מגיד רוחצה. עכשיו נטילת ידיים, בסוף כל ההגדה, עושים נטילת ידיים בשביל לאכול מרצה. זה לחם, פת. צריך לעשות נטילת ידיים. אז חוזרים ועושים נטילת ידיים, ואז מתחילים את הסעודה, אחרי ששתו הכוס השני, שבסוף ההגדה. אומרים, ברכת אשר גאלנו מגאל את אבותינו, עד שחותמים ברוך אתה השם גאל ישראל, ואז שותים את הכוס השני. לא ברכים עוד פעם בורא פרי הגפן, כי הברכה הראשונה שברכנו בשעת הקידוש, פתרנו בה את הכוס השני. אבל האשכנזים נוהגים לברך גם על הכוס השני, עוד פעם בורא פרי הגפן. בני שכל כוס וכוס מצווה בפני עצמו. כשעושים נטילת ידיים, אחר כך יאמר בפירוש בפה מלא, כשמצוות צריכות כוונה. לכן יאמר לפני כל בני ביתו, אנחנו מכוונים לצאת ידי חוויית אכילת מצה. כמו שכתוב לפני כן, קראנו, מצה זו שאנחנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בסיכם של אבותינו להחמיץ. אבל גם כן יאמר להם, אנחנו אוכלים עכשיו את המצה, מקיימים את המצווה של אכילת מצה. ואז נותן שני כזיתים לכל אחד. הוא גם כן לוקח שני כזיתים, לוקח את העליון והמצה האמצעית שהיא חסויה. ישים, מכל אחד ייקח שיעור 30 גרם. ביחד זה 60 גרם. אז יאכל את אלה בהסיבה. יזהה שלא לשכוח, כמו שאמרנו. ומחלק לכל אחד שני כזיתים. ולא מספיק מה שיש על השולחן, מביא גם כן מה שיש לו רזרבה מחוץ לשולחן. כדי שכל אחד יוקח שני כזיתים. ואם מישהו לא יכול לאכול שני כזיתים, אפילו כזית אחד מספיק. מצד הדין מספיק כזית אחד. אבל יותר טוב שייתן שני כזיתים לכל אחד, מי שיכול יאכל. אחר כך מרור. לוקחים החסה הזאת, גם כן בשיעור 30 גרם. שיהיה כזית, לא פחות מכזית, הכזית זה 30 גרם. לא כמו הזיתים של עכשיו, הזיתים של עכשיו קטנים. קודם היה שפע, הזיתים היו 30 גרם, הזית 30 גרם. וכן, הוא נותן, מחלק למרור, כל אחד יברך להם גדול הבית, יברך להם שהקדושה נותן בסמנו עד אכילת מרור, ואז יאכלו. יאכלו אותו בלי הסיבה. כי מרור, זכר מה שנאמר, במררות חייהם. אז מה, אפשר לעשות סיבה עם במררות חייהם? לכן אוכלים את המרור בלי הסיבה. אחר כך, כורך. כורכים את המצה ואת המרור ביחד, מטבלים אותו בחרוסת, ונענעים אותו, מורידים את החרוסת, שלא יהיה הרבה הרבה חרוסת, יהיה מעט. תועמיה, חיים זהו. ואז הוא אומר, מצה ומרור בלי ברכה, זכר לילי לזקן, שהכורחן ואוכלן בבת אחת, לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים וכדו. ואז אוכלים אותו בהסיבה, כששיחמו מצה, אז אוכלים זה בהסיבה. אחרי זה, שולחן עורך. מביאים לפניו תפשיט, דבר שיוכל, זהו שולחן עורך. אחר כך צפון ברך. לפני ברכת המזון, יביאו את אותה החצייה, או החצה, את המסה לשניים, ואחד מהם חבא אותה בשביל צפון, בשביל אפיקומן. הנה הגיע אותה, שעה של אפיקומן. לכן, מביא את החצי השני, ומחלק לכל המסובים, כל אחד כזית, ואם זה לא מספיק בשביל כולם, אז כמו שאמרתי, יש לו רזרבה בחוץ, חוץ לשולחן, מביא כדי שכל אחד יאכל כזית. זה חלק כמובן פסח, שהיו אוכלים אותו על הסובה, וזהו גם כן, זה על הסובה.
ואז מברכים ברכת המזון על כוס השלישי, ומברכים עליו בורא פרי הגפן. בכוס השלישי מברכים. למה? אחרי שברך ברכת המזון, נעשה סילוק. כבר סילק דעתו. לכן, כששותה את הכוס השלישי, צריך לברך עליו בורא פרי הגפן. ואחר כך, יגמור את ההלל. שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, ומתחילים, לא לנו השם, לא לנו כשמחת הכבוד, עד הסוף. כשגומר הסוף, אז שותה אותו גם כן בבת אחת. וישען, בסיבה, ישען על תצימון. ואחר כך יאמר על הגפן, על פרי הגפן, ברכה האחרונה. אם שתה רביעית, בכל הכוסות כולם, אם אדם שותה רוב רביעית, זה מספיק לו. אבל זה הכוס הזה הרביעי, כדי שיוכל לברך ברכה האחרונה, צריך שישתה רביעית ממש, לא פחות. ואז שותה רביעית, שותה את כולו, שהוא רביעית, ואומר ברכה האחרונה, על הגפן, על פרי הגפן. לשנה הבאה, בירושלים הבנויה. תראו כל ההלכות האלה שאנו אומרים. כולם הם יסודם ברירי קודש. ואדם שעושה על פי ההלכה, לא עושה כפי שאומר בדעתו, אלא הוא יודע שככה ההלכה צריכה להיות. אז זה סדר, זה נקרא שמו סדר לפסח. אבל האדם שלא יודע, ונשאר ככה מטומטם, איזה סדר? זה סל מוות ולא סדרים. איפה הסדר? הסדר צריך להיות סדר שלה, של התורה, לפי זה, לפי הסדר של שולחן ערוך. לכן כל אחד יחזור על הדברים האלה בינו לבין עצמו, שבלילה בליל פסח ידע לקיים את הכל כהלכתו, מההתחלה עד הסוף. היה אחד שבליל פסח היה לוקח כוס היין בשעה שאומרים 10 מכות, ושופכים. על כל מכה שופכים שפיכה אחת. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא הנושאים במצרים, ואלו הן דם, צפרדע, כנים, עושה אחד אחריו, עד 10. ואחר כך יש דסך, עדש ואחר, גם כן, עד פעם, הנה עוד 3. דם ואש ותמרות עשן, עוד 3, הנה עוד 3. כך עושים, ככה גם יש טעם לזה על פי הקבלה. הנה, הוא היה עושה ככה, כמו שכולם עושים. האיש הזה מסכן נפטר בקיצור ימים, ושאיר אחריו בנים. אבל הבנים שלו לא מבינים כלום. למדו בבית ספר חילוני. לא יודעים שם מה זה דם, ספר, שום דבר לא יודעים. טוב, הבן הבכור שלו, והכי גדול שבהם, אז אמרו לו שהוא ינהל את הסדר. האבא שלהם הלך. טוב, בסדר, הוא יעשה. הגיע לאלו 10 מכות, לקח את הכוס והתחיל לשפוך. אבל זה הטפש הזה, עברית לא יודע. לא יודע מה זה הגדה, מה הגדה, איפה הגדה. הוא הלך לראות בספרייה, היה ספר סליחות, מונח על יד ספר הגדה. זה היה עם אור אדום וזה היה עם אור אדום. אז חשש ספר הסליחות, זהו הגדה של פסח. בא, הוא יודע שיש 10 מכות, אז שופכים מהיין. הוא מחפש, ואין שם 10 מכות בספר הסליחות, לא כתוב. עד שהגיע לאיפה, אשמנו בגדנו, גם שם האותיות גדולות, ויש נקודה בין אחד לשני, אמר כנראה שזהו. אז תקף, התחיל לשפוך מהכוס. אשמנו, מגלנו, גזלנו. עד שהגיע טעינו וטעטענו. אמר לו הבן שלו, אבא, אני זוכר, סבא היה עושה 10 פעמים. אתה עשית יותר מ-20 הלילה. מה קרה? תשתוק עם הארץ, אתה לא יודע שנה מעוברת? ככה אנשים שלא למדו, לא קראו ולא שנו.